לפעמים זה נראה לי כמו חלום. איך אני, ילדה עתיה מנהריה, הגיעה למקום הזה, שאני נמצאת עם מיליארדר אמריקאי, שאנחנו ביחד כבר 3 שנים, שאני עומדת לקראת ההחלטה הכי חשובה בחיים שלי. זה או להתמסד ולעבור לגור בארצות הברית ולחיות את החיים שהוא מציע לי, או שאולי זה לא באמת מה שאני רוצה. משהו בפנים אמר לי שהגעתי למקום הזה בטעות. אני צריכה להחליט מי אני רוצה להיות, לא מה אני צריכה להיות. מי אני רוצה להיות. Call a man to play with the odds. Yes, I'm watching. Like it, hold the shot.